שלושה סימני שאלה. קריאה. כבר גברת מג'ונדרת. מוקפת מלוא התנה אהבת המשפחה, החברים והחברות. תהי חיי והני ממעשייך ומהעתיד רב השנים הצופן לך ימים מלאי עצב וגם שמחה. עם כל אוהבייך הרבים מצטרפים אנו בני משפחת רן, המלווים אותך זה שנים באהבה. וואו, איציק, השקעת, עשית את זה בכמה צבעים? אני לא יודעת אפילו לעשות את זה. וואו, אני אלך לקחת כמה קורסים. כן, אני לא יודעת לעשות בצבעים.